שלום לעמי מימון, מה שלומך? אהלן, מה אתה עושה פה? מה אני עושה? במקרה עברנו, ראינו אותך, אמרנו ניקח אותך טריפ. תגיד, אתה כל כך מזוהה עם נושא של חב"ד, מאיפה מתחיל האהבה הזאת, הקשר הזה לחב"ד? אז ההורים שלי, כשהייתי קטן, שם אותי בתלמוד תורה של חב"ד, ומאז זהו, נדבקתי. זה נקרא הציץ ונפגע. הציץ ונפגע. מה המשמעות של להיות חסיד של רב, שלפחות בתנאי, מבחינה פיזית, לא רואים אותו, איננו. אתה לא יכול לפנות אליו ולהגיד לו, שמע, אשתי שואלת אם לעבור למקום אחר, אני מתלבט אם לבקש העלאה מהבוס, אני רוצה לשמוע לגבי החינוך ילדים, מה המשמעות של זה? ישירות הוא קפץ לשאלה הכי רצינית שיכולה להיות. כי זה מעסיק אותי מאוד. אז אנחנו קודם לרבי באמצעות עקרות קודש, זה ההורים ותומים שלנו. הרבי כתב והזכיר כמה וכמה, בכמה וכמה מקומות, שבמידה ויהודי יצטרך איזה משהו מסוים ולא יהיה לו אפשרות להגיע אליי, שכניס את זה באחד הספרים ואני אגיע לנקודה. ואז בפועל אנחנו רואים שהרבי עונה לנו ומניק אותנו ביתר שאת וביתר עוז. כמובן שיש הלם והסתר גדול מאוד בג' תמוז, אבל אנחנו מתפללים שכבר תבוא הגאולה האמיתית והשלמה, ויאללה, עולים לבית המקדש. יש לזה אבל גם יתרון, גם אצלך אולי קצת באופי, שאין לך איזה מישהו ש... נותן לך איזו תחושה שאתה צריך לקבל ממש עול. אתה יודע, אתה פונה לרבי, אני יודע מניסיון, אין דבר כזה. אתה, לפעמים אתה מקבל הוראות שנראות לך ממש בהיפוך גמור, אתה צריך להוריד את הרואה, וזהו. כאן אגרות הקודש, מי שהולך לפי השיטה הזאת, כי זה לא כל חב"ד. אגב, זה כל חב"ד. כל חב"ד עם אגרות קודש? כן, כל חב"ד עם אגרות קודש. וחלק מודים בזה וחלק לא? כן, יפה מאוד, עשית עבודת מחקר. כי זה אחד הדברים הכי מוזרים, שאני לא יודע למה אנשים כאילו בורחים מהקטע הזה, כאילו... לא, אנשים לא בורחים מהקטע הזה, הניסים גלויים שקורים כמדי יום באגרות קודש, סלש, ראיתי את הסיפור עם מרוקו, ועוד ים של סיפורים, סיפור של אתמול בלילה. אתמול בלילה כתבתי לרבי, הרבי כתב לי מזל טוב ליום הנישואים, והמכתב שייך בחבב באדר, וזה יום הנישואים שלי. ומה יותר טוב מזה, מה זה, זה טירוף. והרבי כותב מזל טוב לזוגתו שתחיה, ורואים הנהגה שאי אפשר להסביר אותה. והרבי בדרך כלל בכל השיחות שלו, בכל העניינים שלו, בנושאים של הלכה, שואלים את הרבנים שמתייחסים לנושא של הלכה. הנושא של ייעוץ וכן הלאה, ההוראות של הרבי היו ברורות מאז ומתמיד, כמו ההוראה לדוגמה שאם יש איזו בעיה מסוימת בנושא רפואי, אתה צריך להתייעץ חוץ מרופא רגיל ברופא ידיד, ואם יש איזו בעיה בבית אתה צריך לבדוק את המזוזות, מזוזות ראשי תיבות זז מוות, ולבדוק את התפילין. אחרי שעושים את כל הדברים, רואים במוחש את היד ההשגחה המכוונת, יש יד המשחקת, המכוונת המשחקת בחוץ. אז אתה גדל כחסיד חב"ד לכל דבר ודבר, ומחנך גם את ילדיך ככזה, ואיך אתה בעצם מגיע לנושא הזה שנקרא רדיו? שזה חיידק שנמצא עמוק עמוק בפנים, אפשר להוציא אותו גם אם ימלא את ביתו מלוא זהב וכסף, לא תעזוב את זה. אמת ויציב. איך מגיעים לחיידק הזה? אז זהו, אז הרבי תמיד התייחס בשיחות שלו, ובפועל לנושא של שידורי רדיו, ולנושא שהאוויר שברדיו הוא אוויר שהגלים הם לא נעצרים, הם תמיד נשארים באוויר, ולכן גלי רדיו מתארים את האוויר. הרבי בזמנו היה יהודי שמוסר שיעורים בטניה בארצות הברית ברדיו. הרבי ביקש, גם הרבנית הייתה מקבלת את ההקלטות, והרבי ביקש להיות מעורב בכל הפרטי פרטים, כי אתה יודע שאתה הולך להפיץ תורה, אתה הולך להשפיע. אגב, לגבי זה אפשר להגיד על החבניקים, מי שמשפיע לעולם יכול להיות מושפע. איך אתה שולח יהודי פתאום להניח תפילין באמצע תחנה מרכזית, באמצע מקומות שיש שם הפך הצניעות. מי שמשפיע לעולם לא יכול להיות מושפע. וזה על זה נאמר הפסוק, אז פנים בגיהנם ובושת פנים לגן עדן. מישהו אז פנים, יש לו עזות קדושה, יושב אותו בגיהנום, באמצע הרחוב, כולם, עם בגדים, בלי בגדים, משוך אותם להביאים שבשמיים. מי שבושת פנים, אתה תשב בגן עדן, תשב בישיבה, אתה אין לך מה לחפש בחוץ. אתה תשב בישיבה, סביב העניינים. והתורת החסידות, מה שבא מלמד אותנו, תשמע, שאין רע יורד מלמעלה. כשאתה, הגרסא דינקותא שלך, שזה הדבר, דבר ראשון, ביטו לרבנים. רב אומר משהו, אין פה משחקים, פה אין פה... אמר, נגמר הסיפור. איך אתה מגיע לרדיו? אז זהו. אז אני התחלתי את הנושא שלי בשידורים ממש במינורי בערוץ 2000, ומיד לאחר מכן היה מנכ"ל של רדיו קול צופייך, אשר ברדה, והרדיו היה של הרב... אשר ברדה שמשדר, שמשדר אצלנו, כן, משדר אצלנו. ומיד, והרדיו היה שייך לאחד החסידים של הרב יצחק ברדה. כן. הידוע, הרב המקובל, הרב יצחק ברדה. והרדיו, אני התחלתי לשדר שם תוכנית שנקראת להגיד בבוקר חסדיך. אז אתה רואה שאתה נוגע בכל מיני נקודות באנשים, אתה נותן להם שמחת חיים,
מלבד להיותי תקליטן ומשמח את האנשים בלילות, אז בבוקר הייתי עושה הרבה עבודות ברדיו, הן בנושא השידורים, בפועל להגיש, והן בנושא הטכני. היה משהו שונה ברדיו שאז היה נקרא פיראטי, לרדיו של היום קול ברמה, איזה משהו מבחינת ההתחדשות, התפיסה, האידיאולוגיה? שונה לחלוטין. דבר ראשון, לא מבחינת התפיסה ואידיאולוגיה. מבחינה הזאת שבן אדם אחד יכול להיות גם טכנאי, גם מפיק, גם עורך, גם מכין את הג'ינגלים, גם דואג לשידורים בלילה, עושה את הכל. וזה מה שאני יודע לעשות, אני יודע לעשות הכל, ברוך השם. עקב הנסיבות הללו. וברדיו פיראטי, בכל כמה חודשים, לפעמים שבועות, אתה מבקש, בואו נה תעזרו לנו, לקחו לנו את המשדרים, עזרו לנו. תתרמו. לקחו לנו את הזה. היום מבקשים למען אחרים, בכל ברמה. כן, עד שיום אחד היה איזה קטע, משהו עזוי. אגב, אנחנו משדרים לאינטרנט, והיום ממסרים את זה החוצה. אנחנו בפועל בחוק, היינו מעוגנים בחוק, כי תרגע שאתה משדר לאינטרנט, זה כמו רדיו אינטרנט. נכון, ואז אין לך בעיה. ואז אין לך בעיה, ואנשים שממסרים, אלה יש להם את הבעיה. ותפסו אתכם אמיתי, משטרה הגיעה... אז זהו, אנחנו היינו נמצאים ברחוב האדמו"ר מקוצק, איפה חסדי נעמי. אדמו"ר מקוצק, ופתאום בשעה 12 בצהריים, 12 בצהריים, משהו כזה, דופקים בדלת, המזכיר, זקן לבן, אברהם, נפטר זיכרונו לברכה. פתח את הדלת, פתאום נכנסו 28 אנשי יסם. וואו. תקשיב, גודל 4 על 4, משהו, אתה לא מבין. את מי הם באו לחפש? הביאו, כבר, תפסו עכשיו איזה משהו. והם נכנסו לאולפנים, זהו, זו, תרגעו, מה אתם קופצים? נכנסו לשם, החרימו את הציודים שהיו שם, לקחו אותנו לחקירת משטרה, אותי ועוד שניים שהיו שם, גם. אשר ברדה היה שם, אבל אשר ברדה אמר, סליחה, אני לא מפה, סליחה. יצא החוצה, הלך הביתה. ואחרי זה הביאו אותנו למשטרה, חקירה, הביאו אותנו לשופט, שמו לי אזיקים. עכשיו יש לך שיחת טלפון, מתקשר לאשתי, אני אומר, אשתי, תשמעי, תדאגי מי שיחזיר את הילדים מהחדר, אני יודע מה אני... הוציאו אתכם לעצור. כן, אבל לעצור, אמרתי, אשריך שנתפסת דברי תורה, נתפסת דברי תורה. כמו האדמו"ר הזקן, זה לא סתם, וזה, וטטטם. שמע, זה היה... יש אבל משהו באמת, היום כשאתה כבר עמוק בתוך הרדיו הרשמי, הממלכתי, קול ברמה, תחושה אבל אחרת, אתה יודע, זה משהו שאתה נמצא זה כמו התנחלות, אתה בונה התנחלות, נכון, לא חוקי, לא זה, אבל חדשנות, זה משהו שאתה מרגיש שאתה עושה פה דגל מסוים. בקול ברמה אתה גם מרגיש את זה, תשמע, אני עושה משהו, או שאתה אומר, אני משדר מקצועי, יש לי ציבור מאזינים. אנחנו, כל הפעילות שלנו הייתה ברדיו, זה לעשות טוב לעם ישראל. זה המוטו שלי. אתה רואה שאני עובד ברדיו, אתה יודע שהמשכורות ברדיו, אתה גם עובד ברדיו? אתה יודע שהמשכורות ברדיו זה לא משכורות להתעשר, זה לא משכורות במינוריות. בסדר, אבל אפשר ללכת למכולת, שלא ירחמו עליהם. אפשר ללכת למכולת. ולקבל מעטפות אפשר ללכת למכולת רק, זה עוד עצור. כן, בסדר. אבל המטרה היא, הפנימיות של הדבר זה לעשות טוב לעוד יהודי. זה הלב. לעשות טוב לעוד יהודי. אני תמיד מסיים את התורנית שלי ברדיו, אומר, שווה לרדת לעולם הזה 70 שנה, בשביל לעשות טובה אחת ליהודי. והיינו באמצע המעצר, שמו לה אזיקים, והגעתי לשופטת, השופטת אומרת לו, מה, תגידי, מה תפסת פה? תוריד להם את הזיקים, הידיים והרגליים, לכו הביתה. יש במשפחות פשע הגיע. כן, לכו הביתה, חתמו עלינו. אחרי זה קיבלתי שלץ. שלץ, זה, לאלה שלא יודעים, זה שירות לתועלת הציבור, זה... כאילו, זה לא... כמו עבודות שירות. לא, עבודות שירות זה שאתה אשם. כאילו, אתה, יש לך תיק. שלט זה ללא תיק, שירות לתועלת הציבור זה ללא תיק, זה ללא הרשעה כאילו. ובעקבות הבן שלי, זיכרונו לברכה, שאלתי להם, שמעו, אתם רוצים לתת לי שלץ? יש לי ילד נכה, אני עושה שלץ בבית. אז אמרו לי, תשמע, בוא נתקדם, תקח שלץ, וברוך השם. תשמע, אתה יודע, התוכנית שלך היא אחת התוכניות הכי שמחות שאני מכיר, אם מגיש באמת אחד הכי שמח. יש אבל תיאוריה פסיכולוגית שאומרת שהליצנים... במובן החיובי, כן? לא חלילה ליצנים איזה. עם הסיפור של הליצן העצוב. כן, בדיוק. הליצנים האנשים הכי עצובים. עכשיו, אני כאחד ככה שאוהב להתבונן באנשים, אני מודה, התבוננתי גם בך לא פעם ולא פעמיים. ובאמת, בלי עין הרע, אני רואה בך המון שמחה, שמחה, גם מחוץ לשעות של הרדיו. זאת אומרת, זה לא נפתח המיקרופון, טה-טה-טה-טה, ואחר כך חוזר אל ה... תשמע, אתה...
שילמת מחיר כבד, שילמת, הקדוש ברוך הוא ככה תכנן את זה. ילד שלך, בשר מבשרך, הלך לעולמו, החילונים קוראים לזה בטר אמת, אנחנו קוראים לזה השלים את משימתו לפני 120. זה כאב, זה אבא, זה בן, השקעת בו את הכל, ולא רואים את העצב הזה, לא רואים את המופנמות, את ההפך, שמחה עוד לשמח ועוד לשמח. איפה ההכלה של כל זה? איפה ההתמודדות? אז יהודי שלומד חסידות מבין שאין רע יורד מלמעלה. כמו שאמרת, השליחות וכל הדברים האלה מסביב, זה גם חלק מהשליחות שלנו. תאר לעצמך שהילד הזה היה נולד במשפחה קרה מאוד, שהיו עושים לו את המוות. ממש עושים לו את המוות, מצמידים לו עובדת שתהיה אליו צמודה והיא תעשה לו פרצופים והיא אולי תרביץ לו. מבחינה הזאת, אז אנחנו שמחים שקיבלנו מתנה מהקדוש ברוך הוא, שאנחנו ההורים קיבלנו מתנה מהקדוש ברוך הוא, שנפלה בחלקנו הזדמנות של 13 שנים נפלאות לגדל ילד מיוחד בבית. עכשיו אני אומר לך ילד מיוחד, אנשים בצופים עכשיו לא, הם לא מבינים מה מדובר. זה לא רק להחליף טיטול, הילד היה ניזון מקש שהיה מחובר לו לבטן, ולדאוג לו, והמכונה יכולה לצפצף, ואז אחרי שהוא הפסיק לאכול, הוא היה ילד רגיל, רץ, הכל וזה, אחרי שהוא הפסיק לאכול בפה, דיינו, הכושר הבליעה שלו היה קשה, אז זה היה בשבילי טראומה של החיים. אז פניתי לרב, אני אומר, תשמע, אני צריך להדליק חשמל בשבת בשביל להכיל אותו. אז הרב אומר לי, תשמע, זה לא, זה מצווה להפעיל חשמל בשבת בשביל להכיל אותו. זה לא עבירה של חילול שבת חס ושלום. זה מצווה של פיקוח נפש. ואני חושב שאלו את הרב יצחק מברדיצ'וב לגבי ההלכה, אמר לו, למה אתה מזלזל בנושא של חילול שבת? אמר לו, לא, אני לא מזלזל בנושא של חילול שבת, אני מחמיר בנושא של פיקוח נפש. וזה המוטו שלנו, ובפועל אתה רואה את זה סביבי, סביב הילדים, סביב אשתי. היה איזה, איזה משהו בעצם, זה שידעתם שזה יכול להיגמר בצורה הזאת? לא, לא. לפי הרופאים שהכינו אתכם? לא, לא, לא. יש ילדים בגיל 20 ויותר שחיים עדיין. המחלה היא מאוד מאוד נדירה, 7 ילדים היו אז בזמנו, 7 ילדים שחולים במחלה הזו. הוא נפטר בגיל בר מצווה. גיל בר מצווה, עשינו לו בר מצווה ענקית, כל גדולי ישראל, משהו מטורף. אני חייב לספר, לצופים בבית. חבר'ה, תנצלו כל זמן שיש לכם, כל דקה שיש לכם של שמחה, יום הולדת, ברית, חפלה, שמחה, כל דבר, תשמחו בכל שנייה שהקדוש ברוך הוא נותן לכם פה לחיות בעולם הזה. כי אתם, בנם ביום פה, מחר הוא לא יודע איפה הוא נמצא. אני מנצל, תשים לב אצלי, כל יום הולדת אני עושה יום הולדת. לכל הילדים, לאשתי, יום נישואים, הכל אנחנו צריכים לחגור כל דבר. ואצל יהודה שמואל, זיכרונו לברכה, בגיל 12 נכנסתי ספר תורה, ובגיל 11 מסיבה ענקית במסעדה, בגיל 10 וכן הלאה. כל יום הולדת, אתה לא יכול לדעת מה הילד יום. ובהתחלה חשבנו לא לעשות לו בר מצווה. אבל תגיד, אתה אמיתי לעשות לו בר מצווה? עשיתי לו בר מצווה. עם הכל, ועם המחלה, ועם המגבלות. שבת חתן במלון, עלייה לכותל. אלפי אנשים שהגיעו, שמחה מטורפת, בזבזתי שם. על ימין ועל שמאל, לילד תכשיט, כתר, הילדים הכינו לו שיר. מדהים. וכתבו מילים ולחן, וטרפת. ביום ראשון הייתה בר מצווה, זאת אומרת, בר מצווה שלו הייתה ביום שישי, כאילו, לפי התאריך שלו, על ידי החפדלת, ונפטר בראש חודש אדר. עכשיו אני, אתה דיברת על אגרות קודש, תקשיב טוב, אני ביקשתי ברכה באגרות קודש. ברכה באגרות קודש ביום של הבר מצווה שלו. שמתי את זה, יש לי אגרות קודש בתוך התפילין, ולא פתחתי לראות מה כתוב. שים, זה מטורף. חזרתי מהלוויה, מסתכל על התמונה של הרב, מה עשית לי? למה לא הודעת לי? איזה משהו, איזה סימן. בן אדם הולך לבית רפואה, אני יודע מה, יומיים שלושה ידרדרות, אחר כך קורה איזה משהו, שנעכל את זה. היית מודיע משהו. אני אומר לך, אני זוכר את זה כמו היום. טוב, ואז אחרי זה, אתה יודע, אני צריך להניח תפילין אחרי הלוויה, כי לא מניחים תפילין לפני דור רונן. ואז אני מניח תפילין, לוקח את האגרות קודש ומסתכל עליי איפה המכתב ששמתי לבר מצווה שלו, ברכה. אז הרבי כותב שני מכתבים בשני צדדים. הרבי כותב, והקיצו וראינו שוכני עפר עניינים של הפך החיים במכתבים. המכתב השני, השמאלי, כתוב מכיוון שמדובר בקבורה בערב שבת לאחר חצות. אז זה משמעת מה שהיה. זאת אומרת, אתה מבין מה קורה פה. זה למעלה מההבנה וההשגה שלנו. הנוכחות שלו קיימת אבל בתוך המשפחה, מדברים, מזכירים. אחרי שהוא נפטר, שיש לו כל הבית שלו תמונות, ואחרי שהוא נפטר, הוא שיר חלל. אין דברים כאלה, זאת אומרת,
אם עד עכשיו אני צריך להכיל, להחליף, לדאוג, לנקות, מי עושה את המשמרת שזה וזה, כל בית מלון שאנחנו יוצאים, כל נסיעה, כל זה, הכל יהודה שמואל, יהודה שמואל, יהודה שמואל, ופתאום הכל נהיה קל. אנשים רגילים לא מבנים מה אני מדבר איתם. הכל נהיה קל, מה יש לך לדאוג? ללכת לעבודה? כל הדברים הקשים נהיו מינורים. איפה אשתך מכל הסיפור הזה? אשתי... היא כמוך? אשתי יותר ממני. אשתי בלעדיה אני לא חצי בן אדם, אני בכלל כלום. כי היא המטען הרוחני הכי חזק שיכול להיות. מה שקרה איתה, אחותה קראה לה ואמרה לה בואי לקורס זילוף. היה לה משעמם בבית, אין לה מה לעשות בבית, כאילו, תאמין? אין מה לעשות בבית, מה לעשות כלים, זה... לא. עוד דבר, יהודה שמואל חסר, הכתר איננו. ואז היא הלכה לקורס של זילוף של עוגות, ובשיעור הראשון פתאום התחילה לפרוח בצורה מדהימה, והיא הלכה ווינפה את זה לעסק שלה, ימי וטלי. העסק המיוחד הזה של זילוף עוגות ו... דברי מתיקה, והיא עושה טוב לאנשים עם זה, זאת אומרת, זה לא רק המון המון בעוגות. נכנסה את המתיקות לאנשים תרתי משמע. כן, המון המון ילדים מיוחדים, היה איזה ילד חולה במחלה ידועה, שנמצא במעייני הישועה, אני חושב, והילד, השכן שלו למיטה, קיבל עוגה, והוא רצה כל כך עוגה כזאת, והיה לו במצווה, והוא היה שם שוכב, אשתי עשתה לו עוגה, הילד חזר לו החיוך לפנים, חבל לך על הזמן. אז מה אני אומר לגבי הנושא של הקטע של השמחה, הנושא הקטע שלנו בכללות? יהודי צריך לדעת שהוא לא נקרא סתם יהודי, אלא יש לו ייעוד. יש לו ייעוד. הייעוד שלנו זה לעשות טוב לעם ישראל, לעשות שמח. זה כמו הייעוד שלך, הייעודות של דניאל, של כל החבר'ה פה. תגיד, אי אפשר לגמור את הרעיון הזה, אתה בכל זאת גם מזוהה קצת פוליטי, טיפ טיפה. יש איזה נגיעה. יש איזה משהו שאתה מתחרט עליו היום, לעומת נגיד אם היית עושה אחרת לפני 3 שנים, 4 שנים? תשמע, אנחנו יש לנו דעת. כי זה לא פשוט, אתה יודע, הרבה מאוד שדרנים יש להם דעה פוליטית, גם לי, גם לדניאל הצלם פה, ואנחנו נזהרים לא לדבר על זה יותר מדי, כי אתה יודע, צריך להישאר מה שנקרא א-פוליטי, לפחות כלפי המאזינים. אצלך יודעים את הדעות שלך, יודעים במי אתה בעד, מי אתה נגד. תשמע, אנחנו בתוך חסידי חב"ד, אין לנו אופציה לבחור במישהו אחר, מלבד מפלגה חרדית ביותר, פלוס מפלגה שתשמור על ארץ ישראל. כן. עכשיו אנחנו יודעים שבהסכם אוסלו, וכל הוואי פלנטיישן, וכל הדברים שהיו מסביב, היו יהודים שהשם מרחם עלינו ועליהם, היהודים הללו נרצחו בעקבות ההסכמים המטופשים האלה. שרגע שאתה רואה שהאחים שלך, יש להם הפך הביטחון, ומסכנים את הנפש שלהם, השם מרחם. אז מה זה אומר לגביך? אחרי תשמע, חביבי, אתה צריך לבחור אך ורק זה. עכשיו, יעבור אחוז חסימה, לא יעבור אחוז חסימה, זה לא עניין שלנו. ואנחנו עשינו את ההוראה של רבני חב"ד, פלוס של מרן ראש שיבה, הגאון הגדול רבי מאיר מזוז, וכאן אני מכניס את הקטע של הרב מזוז, בפועל אתה חסיד חב"ד, מה שלך לרב מזוז? הרב מזוז היה בקשר טוב מאוד עם הרבי. ודבר נוסף, האחים שלי, הרב מנחם מנדל והרב שניאור זלמן, אומנם למדו בישיבות ספרדיות, אבל הם למדו בישיבת כיסא רחמים. והיום הם, ברוך השם, תלמידי חכמים עצומים, חלק מרב מנחם מנדל סיים את כל הש"ס, והרב שניאור זלמן, גם מועל, גם שוחט, גם מוץ. אז אתה רואה בפועל שהחבר'ה פה מוכנים לגאולה. איך אתה מסביר את זה שחסידות חב"ד זה בעצם כמעט החסידות היחידה שמקבלת כדבר הטבעי ביותר, שכך גם צריך להיות יוצאי עדות המזרח, כאילו... אין הבחנה, אשכנזי ספרדי, כולם יהודים, אתה וולקאם אליי גם כן. נכון. כמו שהבעל שם טוב רצה מלכתחילה. אנחנו רואים את זה במוחש גם במוסדות שלנו, וגם בשידוכים, וגם בכל הדברים מסביב. חב"ד, הרבי עשה פה מהלך שאי אפשר להסביר אותו בפועל. יהודי שמחליט לכבוש את העולם, וזה מה שהוא עשה. במלוא מובן המילה, זאת אומרת, תמיד את הגרוזינים מרוסיה, ואת הבוחרים, ואת ה... אתה רואה את זה בחב"ד, בתפילות, בכל, הכל. יש אהבת ישראל שאי אפשר להסביר אותה. בכל מקום יש מלחמות פנימיות קטנות, אבל... זה ייגמר יום אחד, כל הנושא הזה של האפליות, לפחות בציבור החרדי שמרגישים... ציבור החילוני זה כבר איננו, הם מתחתנים אחד עם השני, לא יודעים להגיד אם אני אשכנזי, ספרדי, ו... זהו, נגמר הסיפורים האלה. זה ייגמר יום אחד. ייגמר, בעזרת השם. טוב, אנחנו כבר מגיעים ליעד שאתה ביקשת, עמי, מה אני אאחל לך מכאן, שתמשיך לשמח את עם ישראל. אני חושב שלא בכדי, ממש משמיים יצא שאנחנו עושים את הרעיון הזה לפני חג הגאולה,
חג הגאולה, משיח, הרבי מחב"ד. יום הולדת של הרבי, י"א ניסן. נו, אז בכלל, הנה, אתה מצאת כבר את זה. אצלכם בחב"ד זה נכנס, יצא, יום הולדת זה, יום השם יש חגיגה. ואנחנו פה בבני ברק, תראה, תצלם את הילדים האלה, בלי עין הרע, תראה, איזה מראה יפה. איזה מראה יפה. היה תינוקות של בית רבן אמיתי. איזה מראה שאשרנו שאנחנו יהודים. שמאלה, שמאלה, חברים, שמאלה. שמאלה, אמרת שמאלה, ניקח שמאלה, למרות שחשבתי שאתה לוקח בימין. אנחנו ימנים, אבל שמאלה. עמי, תודה רבה. ברוך תהיה רונן, אחלה רעיון, היה כיף. תודה, תודה.